איזה חצופה. בוא נראה. יאללה, היה כמה קמיטות. שנייה. כמה קמיטות. יש לי פה חתיכה. ניתי ציפור לבן חצוף. כשהם יפסיקו לריב, אני אביא להם עוד חתיכה. אני אביא לשחור שפה, ואתם תראו איך הלבן רעב. זהו, עכשיו הלבן יתקוף אותו. לא, אבל זה היה הכי טוב. ציפורים הולכים מכות. זה אהבתי שנתן. זה היה גדול. הנה הוא חטף לו. איזה ציפור חצוף. וואי, איזה מטורפת זאתי. אין, זה פסיכי. זהו, היא בולעת, נחנקת. שחני, לא נותן לך. זהו, נגמר, הנה, חדש. מי הראשון שיבוא? אין להתחשבן על כסף, אין. היא ישראלית, וורד ונג'רס, אתם רואים את הוורד ונג'רס? וורד ונג'רס.